בוא נה, ולד! אחי! כמה זמן? וואה, מה אתה עושה פה? כמה זמן לא ראיתי אותך, בוא נה! מה עם הלימודים? קולנוע? אתה עדיין בקולנוע, כן? סיימת? זהו, סיימת? נחש איפה חניתי. נחש איפה חניתי, העיר הזאת משוגעת, אני חניתי שם למעלה, בדרך כלל איפה אני חונה? במצדה. יש שם איזה פינה, אתה פונה ימינה, יש 100 מטר משם. אני הסתובבתי עכשיו כדי לחפש חניה, נחש כמה זמן. תגיד כמה זמן. זרוק מספר. שעה. אתה יודע איפה אני עובד עכשיו? מכיר את האף? אתה יודע כמה הסתובבתי? כדי לחפש חניה לפה. זה עיר משוגעת אחי, בוא נברח מפה, מה אנחנו עושים פה? לח, חם וזה, מה? אין כאילו, וגם מה, רכבת קלה? שמעת שהם עושים רכבת קלה? אני רוצה לראות רכבת קלה בתל אביב. תאמיני, ביום הזה זה כבר, המדינה הזאת לא נקראת ישראל. זה נקרא, לא יודע מה. מה השעה עכשיו? 11:30. 17 דקות. אחי, 17 דקות אני הסתובבתי. לא, התחלתי לחפש, יצאתי מ... הייתי אצל איריס, אתה זוכר את איריס? היא עכשיו מעצבת פנים. מי? איריס, גם מהצבא, היא הייתה ב... אתה יודע, המשקית הזאת ב... עם ה... לא משנה. לא, סליחה, הייתי ב-11:02, 28 דקות אני מסתובב כדי לחפש חניה. כן, ואני משלם, תאמין לי, כדי לגור פה בפאקינג עיר הזו. מה זה העיר הזו בכלל? מי הם חושבים? אתה יודע שהם אילו... לא, השכר דירה שלה, אתה יודע איפה אני גר עכשיו? היית אצלי בחנוכת בית הזאת, אתה יודע, לפני שנתיים. אני גרתי עם שותפה הרי, נכון. עם מנופר, והזאת העלה לנו את השכר דירה ב-200 שקל. זה היה ב... אם אני לא אומר טעות, זה היה ב-2008. והיא, בונה, משנה לשנה, מה שהיא מעלה זה יותר ויותר. ואני מתחיל להבין את זה, כי עכשיו בדיוק אני לומד משהו אחר. אני לומד, אני התחלתי תואר שני, הרי, אתה יודע, מאז ספטמבר. ודווקא יש לנו שיעור בכלכלה, זה נקרא כלכלה וכובן... נראה לי אני צריך ללכת אחרי, אני אעייף קצת. כלכלה? אני אפילו לא יודע את השם של השיעור. בוא נלך לשסק ממול. אתה מכיר את המקום הזה? אחלה מקום. בוא נלך. אחי, נראה לי מאוחר. אני קם מוקדם מחר. סבבה, אני... 400 שקל. השנה היא עולה, היא מעלה לנו את השכירות ב-400 שקל. ונופר, יש לה דיבור, היא יודעת. אני לא טוב בדברים כאלה. היא פשוט הגיעה, דווקא בדלת, ונראה לי היא עשתה לה טרור. ונזריכה. אחי, בוא נטוב לראות אותך, מה עם כאן? מתי היית בכאן? מתי היית בהוליווד? אתה מזמין אותי, נכון? וואי, תאמין לי, העבודה החדשה הזאת, אתה יודע שאני עובד בעבודה חדשה. וואלה. תחום אחר לגמרי. עשיתי סיבוב, מה שנקרא 90 מעלות. עוד אחד בשביל שנינו, עוד אחד. לא, זה לא, אחי. אני מזמין, אחי, בוא נע. אני צריך ללכת, באמת, אחי, אני גם מוקדם מחר. אחותי עברה ניתוח. הוציאו לה חשוב זה גידול, בסוף לא, אבל היא אמרה אם כבר אני לא אשלח הזה, אז עכשיו היא נחה, אצל ההורים שלי, בראשון. להורים שלי יש בעיה, שאף בית בישראל לא ראיתי שיש כזו בעיה. השקעים שלהם, יש להם שקע בסלון, שקע במסדרון, כאילו, הכל מחובר לאותו לוח חשמל. משום מה, האור לא נדלק, כשהוא נדלק, לא. כשהוא נדלק בסלון, הוא לא נדלק ב...